וולברין. אתה חבר טוב אם תיתן לי שקר, את לא חברה אם מצא מקום פלקס אחרי חלב. אתה לא חבר אם אתה מוכר, בשביל חברה, חברה שלך. לפעמים אני צריך עזרה בשתיים בלילה, אם אתה לא עונה אז אתה ממש לא חבר. כבוד מבוגרים ממך, כי זה ממש אומר על עצמך.